הכרטיסים משמורות הטבע. אנחנו מעטים לכם את השפשוביות, המחברות הממוחזרות שאנחנו מכינים בפלגים, אשר מייצגות את ערכי תפיסת הקיימות על פי ערכי המרחב הביוספירי. אלף גון בצבע והחוק. מה זה אזור חי? הוא חוצץ בין האזור המעבר. איזה דילמות היו סביב הנושא של אזור החי? נניח אם ראש הרשות רוצה להקים פה מפעל. אם יחליטו להקים פה מפעל, החיות מאוד מאוד ייפגעו והצמחים. אוויר יהיה יותר מזוהם, וזה גם יותר יזיק לנו וגם לסביבה. איפה הוא יכול להקים מפעל? באזורי המעבר. בחנות שלנו אנחנו עובדים לפי עקרונות הקיימות של המרחב הביוספירי, שזה שימוש חוזר, לקנות פחות וגם מחזור. הילדים באים ובוחרים חולצות ומשלמים עליהם עם בקבוקים לפיקדון. התפקיד של התוכנית חינוכית זה לחנך תושבים של המקום הזה להיות ביוספירים. הדדיות בין האדם לסביבה. אם אנחנו נעלם, הביוספירה תמשיך להתקיים. אם הביוספירה לא תתקיים, אנחנו לא נוכל לקיים את עצמנו. היית למשל הילד, אז היה מצב אחר. תוכנית חינוך פורצת דרך, ונשמח מאוד להנחיל אותה ושילמדו מאיתנו. וכמובן, אנחנו הראשונים. זה יום חשוב ומרגש. למדנו בנושא תורה בריאי ביוספירי, וכל אחד מהתלמידים בחר תכונה ועשה עליה עבודה מתוך חומש. יופי. תודה חמוד. תודה משה. אל תיגע באיריס. אנחנו מחברים את המקרא בריאי ביוספירי לסביבה. מחנה השונה שזה הליבה. כן. כמו את החץ שזה מחנה לביאה. יפה. את המעבר שזה מחנה ישראל. עושים פרויקט שקוראים לו ניטור, ואנחנו חוקרים עצים, אנחנו בודקים כמה זמן לוקח להם לגדול ולחקור את העצים בסביבה הקרובה של בית ספר. השאלה הגדולה שלנו הייתה מה צמח צריך בשביל לגדול. ראינו שהצמח שבאור מחזיק יותר מעמד מאשר הצמח בחושך. גילינו שהצמח עם החום היה יותר גבוה. מה שגילינו בעצם זה שהתנאים בסביבה משפיעים על היצורים החיים. נגיד פה, ניתן לראות שב-2013 נמצאו הרבה הקרבים והכבישים בגלל שהיה חום ולא הייתה סביבה קרה. מעצים אותי כי אני באה מתחום המתמטיקה והביוספירי לא נגע בי בחיים, אבל לאט לאט אני לומדת. עושה משהו טוב לילדים שלנו. הם לומדים הרבה דברים שבמסגרת כיתה רגילה הם לא יכולים לחוות את זה, וזו חוויה לכל החיים. כן. אנחנו אספנו כל מיני חפצים, כן. ואנחנו עושים מהם כל מיני תרגילים. בחשבון. כן. כמו אבנים ועלים כאלה. כן. הכל מהטבע. הכל מהטבע, זה הרעיון. את כתובה, ללב, קליפה של עץ. אנחנו טרחים, חרובים. כל ההתנהלות של בית הספר מתנהלת סביב שני ערכים מאוד מרכזיים. עניין של החינוך הביוספירי, והעניין של החינוך המשותף, כאשר בעצם שני הדברים הם שזורים אחד בשני. וכשאת רוצה לנסוע לחבר, לבקר אותו בשבת, למה את צריכה להתחשב? לשמור שבת, נכון, יודעים את זה מצוין. ואתם בעצם מקיימים פה הלכה למעשה, איש באמונתו יחיה. אנחנו, בתפיסה החינוכית שלנו, מתחשבים בכל העקרונות של מרחב הביוספירי ליחסי הגומלין שבין אדם לסביבה, אבל אנחנו לוקחים את זה צעד אחד קדימה גם ליחסים של אדם לאדם. מעבר לקשת, לו רק לעוף ניתן, ציפור האושר.
קבוצה של ילדים קטנים מחינוך מיוחד, הם ראו שיש צורך ברשתות, אז הם לקחו חלונות ישנים, רשת, בנות מכיתה ה'-ו' בחינוך מיוחד, הם החליטו שהם עושות ערכה של תרופות וצמחי מרפא. אז עתיקי ערכה פשוט תופרות מבדים ישנים, עושים מיצוי בשמנים של הצמחי תבלין, למשל משחה. אז האגן הקסום שלנו, הילדים באים ליום שלם. מה אתה עושה? אני עושה שיר חלק. אז מה אתה משייף אותו? כן. איזה יופי. ילדים, אתם אוהבים לבוא לחווה? כן. לעשות פה טבון. אתם מכינים פיתות? איזה כיף. איזה חיה את הכי אוהבת פה? פניניות. פניניות? איזה כיף, כן, הן יפות. אני אף פעם לא פגשתי פנינית. אז פגשת אותם פה בחווה? והיום אני פגשתי פנינית. ואפילו ראיתי ביצה של פנינית. וואו. מה אתה בונה? אני בונה את הגלגל הענק. חצי מהיום הם נמצאים בתוך החווה, ושעה וחצי כמעט שעתיים הם פה. גם קצת עובדים, קצת משחקים, בנינו פה כל מיני פינות ככה, לביטוי האישי שלהם. ככה אנחנו לומדים, לא צריכים לדבר המון, עושים וחווים ולומדים, ומה יותר טוב ממקום כזה? בחרנו לקיים טקס ההשקה הרשמי של התוכנית החינוכית הביוספרית דווקא כאן בחווה, שזה מסמל את העשייה, את החיבור בין התיאוריה לבין המעשה לבין החוויה, וזה מקום שמשקף גם משהו שיש בו של צניעות. הם גם רוצים להצטרף. והמורה אומרת, שילוב של כל החושים בלמידה מחוץ לכיתה יאפשרו בבית הספר למידה פעילה וחווייתית שתאפשר התאמת ידע ושינוי דרכי חשיבה והתנהגות מתוך בחירה והתפעלות. היורה יבוא עכשיו, שפע טיפותיו כבילון שקוף על פני העמק הפורס שדותיו. כך זה היה בילדותנו שהייתה יפה. עוני בעצם מרחב ביוספרי, היא נוסדה בחזונו של מר גולין, שהיה פרופסור שעסק בטבע וסביבה, והוא אמר טבע לומדים בטבע, וביקש להקים את אורנים על גבעה יפה. נכון, לפני מלא זמן, וזה לא הבנו, לא הבנו מה אתם רוצים איתנו, ופתאום אני מוצאת את עצמי ערה מחמש בבוקר, כאילו זה היום הראשון ללימודים. והדבר הכי משמעותי שאני מבינה בדבר הזה, שבעצם עכשיו אני מבינה שיש לנו משהו ייחודי, שהוא פורץ דרך, שהתענוג הכי גדול זה ללמד ככה את הילדים, וזה בעיניי הדבר הכי מרגיש. כל הרעיונות המופלאים האלה, אם אנחנו לא נקדיש להם זמן ולא נחנך את הילדים שלנו מהגיל הרך, כדי שהם יטמיעו את הערכים האלה כנכס טון ברזל וילכו איתם הלאה, לא נעשה דבר. אני בטוח שבתפיסת החינוך שבהטמעתה החלו בתי הספר היסודיים שלנו מתחילת שנת הלימודים הזאת, תהווה מודל לחיקוי ומופת חינוכי ממדרגה ראשונה בכל הארץ. התוכנית היא תוצר של עבודה קשה, יסודית, מעמיקה ומקיפה שלנו בהנהגת מחלקת החינוך, שכללה הרבה שיתוף ציבור, דמויות מרכזיות מתוך בתי הספר, מתוך הקהילות. בנינו מבנה ארגוני מאוד מאוד מסודר, מאורגן, כשכל כולו למען הקמת מרחבי הלמידה בהלימה לעקרונות המרחב הביוספרי. על קהילה לומדים בקהילה, על הפרפר לומדים איפה שהפרפר חי, על העץ לומדים איפה שהעץ עומד. לא לומדים את הדברים האלה בכיתה דרך מצגות וספרים ודרך מה שהמורה אומרת, אלא הולכים, חוקרים, בודקים, ובעצם מרחב למידה בא לשרת את הסקרנות של הילדים. זה מושך, זה מושך את כחלי לקדד, פרפר. לא נשאר בו כבר זרים. כאילו לקחנו אותם וזרנו פה. מה שאנחנו מנסים זה לנסות להרבות את הסיכויים שכחלי לקדד יתרבה ויחיה. כאילו שלא ייכחל. מהתרמילים אתם לוקחים את הזרעים. כן, ושתלנו אותם ושתלנו. כשהם יגדלו עוד, אנחנו נשתה אותם בטבע. כן, נמשוך. כדי למשוך את הכלי לקדל. אנחנו צריכים לפרוץ את הדרך ולהיות מסוגלים לחלום הכי רחוק שאפשר. גם המקום וגם התהליך המדהים שאנחנו בעיצומו. לא תם ועוד לא נשלם. קפצנו למים, אנחנו התחלנו, ואנחנו בטוחים שגם נצליח.